שלום לכם וברוכים הבאים לערוץ טוב. אנחנו, אתם כבר יודעים, מזמינים לצפייה באתר האינטרנט, בפייסבוק, בטוויטר, בקבוצת הוואטסאפ השקטה, ביוטיוב, ועכשיו חדש גם בטלגרם. שלום פרופסור אברהם דיסקין. שלום לך. אז אותך הזמנו כדי לדבר על הזווית של מדע המדינה, על האירועים המשפטיים שפוקדים אותנו בימים האחרונים, אבל לפני שניגש לרעיון עצמו, בואו ניתן כמה מילים לנותן החסות. סמינר מטייל בסוכות עם ערוץ טוב במלון קלאב רמון שבמצפה רמון, המלון כשר למהדרין. הסמינר איתי אלעזר שטורם ומיטב ערוכים, הרב שמואל אליהו, האלוף גרשון הכהן, תת אלוף ראש מועצת עומר פיני בדש ועוד רבים וטובים. פנסיון מלא, סיורים נפלאים ומודרכים במדבר ופעילות מרתקת סביב השעון. לפרטים נוספים והרשמה לחצו כאן מתחת לנגן. בוא ננסה לחזות מהלך אחד או שניים או שלושה קדימה. יש כרגע שתי עתירות על השולחן של בית המשפט העליון. האחת, ככל הנראה, תסתיים בכך שבית המשפט יקבע שהשינוי שעשתה הכנסת במהות הנבצרות ייכנס לתוקף רק החל מהכנסת הבאה. שוב, הוראה שאין לה בסיס משפטי, אין לבית המשפט סמכות לפסוק את זה. כנראה שזה מה שיפסק. וההוראה השנייה היא ביטול ההגבלות שהכנסת הטילה על עילת הסבירות. שני הדברים הללו הולכים לקרות. עכשיו, אם אחרי המפץ הגדול הזה קורה, מזמן אותך אליו ראש הממשלה לשיחה ושואל אותך, פרופסור דיסקין, איך אתה מציע לנהוג מכאן והלאה? מה תהיה תשובתך? תראה, יש פה כמה מישורים, זאת אומרת, מבחינת החוק, ברור מה צריך להיות. אבל יש פה את המישור של הצדק, יש פה שם את המישור הרגשי, ויש את המישור של יתר הכדורים שנמצאים באוויר וראש הממשלה צריך להחזיק בהם. זאת אומרת, הכיתוב הנורא שקיים כרגע, באמת משהו היום בנורא, שיש לפי דעתי סיכוי אמיתי שיביא לשפיכות דמים, יש את האיומים החיצוניים, ובאמת צריך לקחת את כל הדברים בחשבון. תראה, מבחינה רגשית מה שהייתי עושה, אני חושב שהרפורמה כפי שהוצאה מלכת תחילה היא רפורמה מאוד מתונה. למשל, נקרא דוגמה אחת, הוועדה למינוי שופטים, הרי יש הצעה שכבר עברה את הוועדה, היא כבר הצעה שלא זהה למקורית, היא כבר הצעה לאחר פשרה. על מבחינת הצדק, ותוך ויתור על הרגש, הרגש אומר, תשים את ההצעות כמו שרצית אותו מלך תחילה, אבל בוא נגיד, בוא נגיד שאתה מתעלם מהרגש ורוצה לעשות דבר צודק, תעביר את החוק, את השינוי בוועדה למינוי שופטים, כפי שכבר עבר בוועדה ומוכן לקריאה שנייה ושלישית. כן. אבל אנחנו יודעים מה קורה ברחובות, יש מחיר לדברים האלה. אז זהו, אני רוצה לשאול אותך מה קורה מאחורי הדלת המסתובבת בהקשר הזה. השורה התחתונה, אם תרשה לי להגיד, השורה התחתונה היא, האם אתה מוכן לחיות תחת שלטון אוליגרכי חסר מעצורים, שגם מנהל בעקיפין ולפעמים במישרין אנרכיה ברחובות, אוקיי? האם אתה מוכן לדבר הזה, או שאתה מוכן, אתה לא מוכן לדבר הזה, ואז בעצם אתה מסכן את המפעל הציוני. כן. אתה מסכן את המפעל הציוני, והברירה היא לא קלה. אני לא מייעץ לראש הממשלה בדברים האלה. אז זהו, אז אני רוצה לשאול אותך בהקשר הזה. הפתרון של ראש הממשלה הוא פתרון מאוד חכם, אני חושב. מה שראש הממשלה אומר זה בינתיים. בינתיים אנחנו מתונים, אנחנו לא מעבירים. מה יקרה בסוף היום, אני באמת לא יודע. כן. אז בואו נדבר רגע על זווית אחרת של אותו עניין. השמאל אומר לנו, תתפשרו, השמאל אומר לנו, בואו נעשה דברים בהסכמה. אמירה שהיא מאוד מסברת את האוזן, כי יש לה מין מנגינה מתונה כזאת, מנגינה שמתווכת רעיון של הסברת פנים ושלום ופרחים וקומביה מסביב למדורה, אבל
צריך זיכרון מאוד קצר כדי לא לזכור שהיינו עם השמאל במסגרת של פשרה והסכמה. בסך הכל לפני 3 שנים התפשרנו והסכמנו למנות את אבי ניסנקורן לשר המשפטים, והסכמנו גם בהסכם קואליציוני קשיח שאבי ניסנקורן היה מחויב לו, ששופטים לא ימונו ללא הסכמת כל מרכיבי הקואליציה, ולמרות הפשרה ולמרות ההסכמה, ההסכמה נרמסה לחלוטין, ובאישון ליל, תוך ניצול סעיף טכני של החוק, אבי ניסנקורן נשא יד אחת עם נשיאת בית המשפט העליון, ומינה כאן עשרות שופטים. איך לדעתך אפשר להתמודד עם ההיסטוריה הקרובה הזאת, עם הקריאה של השמאל לפשרה ולהסכמה? זה לא רק הדוגמה שנתת, זאת אומרת, יש גם דוגמאות מהזמן האחרון, הרי ישבו בבית הנשיא, אנחנו זוכרים איך השיחות התפוצצו, אנשים מדברים בזמן ההצבעה האחרונה על, בעניין עילת הסבירות, היה מסע ומתן שכולנו ראינו אותו בטלוויזיה בשידור ישיר, ניסו להגיע לפשרה. אני חושב שהשמאל, מה שאתה קורא בשם שמאל, אני רואה בעצמי אדם שהוא יותר שמאל מאשר ימין. זה לא עניין של שמאל, אבל בוא נגיד, בנושא המשפטי, יש צד אחד שבאמת הוא צד ברובו המכריע שמאלי, שלא מעוניין בפשרה. הוא לא מעוניין בפשרה. המטרה שלו היא, א', להשאיר את חוסר חוקי המשחק כפי שהם, כי זה משחק לטובת צד אחד באופן מוחלט, מגביל את הגופים הנבחרים לאורך עשרות שנים, זה לא דבר חדש, זה הגביל את יצחק רבין, זה לא הגביל רק ממשלות ימין, אבל בראש ובראשונה ממשלות ימין, אז מה שאתה קורא בשם השמאל לא מעוניין בפשרה, אוקיי, יש פה עכשיו, יש לו תמיכה רחבה מאוד, של אנשים שאני מאוד מעריך, למשל, כל הנשיאים והרקטורים של האוניברסיטאות והדקנים בפקולטות למשפטים, שעם כל הכבוד לתארים, אני רואה בהם קהל של אספסוף בעצם, בור ומתנשא, שמסרב לפקוח את עיניו. אז מה אתה, השמאל לא מעוניין בפשרה, השמאל כן. מעוניין לצלק אז... את רבין, את נתניהו, ולפי דעתי אם יבוא מישהו במקום נתניהו, מתון יותר, קיצוני יותר, או באיזשהו מקום באמצע הספקטרום, אז הוא יחטוף את נתניהו במקום איזה. האלטרנטיבה היחידה, אגב, השאלה היא לא באידיאולוגיה, השאלה היא בכוח. כלומר, השאלה היא אם כאשר יגיע הזמן שבו נתניהו יוחלף כמנהיג הימין, האם יהיה מישהו שיהיה לו את שיעור הקומה ואת העוצמה להתמודד מול האלימות הפוליטית הזו של השמאל? והתשובה היא כנראה לא, יתרונותיו וחסרונותיו של נתניהו כמובן עומדים לו, אבל אי אפשר להתעלם מכך שהעמידה האיתנה שלו אל מול המתקפות הבלתי פוסקות האלה, תכונה יוצאת דופן שיהיה קשה מאוד לכל אדם אחר לחכות אותה. אני רוצה לשאול אותך לסיום, אם אנחנו כבר מדברים על פשרה, אז הפשרה היא, אתה אומר, הדיון הוא בשאלת הזהות, נתניהו. פרופסור אברהם דריסקין, פרופסור אמריטוס למדע המדינה מהאוניברסיטה העברית, תודה רבה על הדברים. תודה לך. ותודה גם לכם, צופות וצופים יקרים, שהייתם איתנו. אתם מוזמנים להצטרף אלינו לתכנים נוספים בשלל הבמות שבהם התכנים שלנו זמינים לעיון ולצפייה. רק נזכיר שהאחרונה והחדשה שבהן היא הטלגרם, אז למי שמעדיף את הפלטפורמה הזו, אנחנו נמצאים גם שם. עד הפעם הבאה, תודה ולהתראות. כ-750,000 צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60,000 מנויים, כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.